שלום, אני עומרי קרן לפידות, מארחים יוגן בתל אביב, היום עם עדשה חדשה שהגיעה אלינו מפוג'י, הפוג'י 56F1-2R, עדשת הפורטרטים של החברה, עדשה המקבילה בזווית הראייה לעדשת 85, ועם צמצם 1-2, הצמצם המהיר ביותר במערכת של פוג'י, ואחד המהירים בכלל בעדשות פריים למצלמות קרופ. בואו נתחיל. יש לנו כאן מה שנקרא ספרות, מתלית לניקוי העדשה של פוג'י שמגיעה עם כל העדשות של החברה. את העדשה עצמה והוד, ניקח מפה את הקופסה רגע. אוקיי, אז זו העדשה, נפתח אותה. יש לנו כאן שקית סיליקה ג'ל, זה לא מעניין אותנו. אוקיי. כבר אפשר לראות את הצמצם הפתוח מאוד של העדשה, ועדיין העדשה מצליחה לשמור על איזשהו גודל קומפקטי מאוד. יש לה טבעת פוקוס קצת קלה מדי לתנועה, לפחות לטעמי, אבל בהחלט זזה טוב, וטבעת צמצם עם אפשרות ל-A ועד ל-F1.2. הפילטר ת'רד הוא 62, מאוד מאוד צנוע, 56 מילימטר, XF, סופר EBC, הציפוי של פוג'י, וצמצם 1.2, זו עדשה אספרית, בעלת אלמנט אספרי, אין לה איתומי מזג אוויר, אפשר לראות שאין כאן את חצאית הגומי, בכל זאת, עדשה שבנויה היטב, כל הגוף מתחתי, זו נחשבת לעדשה שמפקסת יחסית לאט בליין של פוג'י, לא כל כך פשוט לפקס מהר ומדויק בצמצם 1.2, וזו גם עדשה יחסית ישנה. אם אתן מחפשות או אתם מחפשים אלטרנטיבה, יש את ה-50F2, חלק מהפוג'יקרון, כאילו פרפרזה על הסומיקרון של לייקה, נותן לצמצם הרבה יותר סגור, אבל פוקוס מעט מהיר יותר, ויתומי מזג אוויר, היא גם עדשה קטנה, קלה וזולה יותר. בכל זאת, 1.2 על קרופ נותן אחלה עומק שדה, ומאפשר בידוד של האובייקט מהרקע בצורה שקשה למצוא בעדשות אחרות. העדשה מגיעה גם עם הוד. בניגוד לאחיותיה, מדובר בהוד מפלסטיק, אבל הוא מאוד עמוק. מאוד עמוק ויודע לשבת על השולחן, הוד שטוח, אני אישית מאוד אוהב הודים כאלה. זהו פחות או יותר, אחת מהעדשות שפרסמו את הליין של פוג'י, הייתה מהפכנית במידה מסוימת שעתה, ואחת העדשות שמראה עד כמה פוג'י מוכנה להשקיע בעדשות לקרופ, עדשות קטנות, קלות, בעלות צמצם מאוד פתוח כדי לתת עומק שדה רדוד גם בקרופ. כל העדשות האלה נמצאות שם, אפשר לבוא, לקחת אותן ליום השכרה, להתנסות בהן בחנות על מגוון המצלמות שיעמדו לרשותכם, או על המצלמה שלכם או שלכן. בזה אנחנו מאמינים שאפשר לבוא ולבדוק ולהתאים את הציוד לצרכים שלנו בצורה הטובה ביותר לפני הקנייה. אז עם ה-56F1.2, עדשת הפורטרטים הקלאסית של פוג'י, אני עומרי קרן לפידות. להתראות.